הטעות הכי גדולה של משקיעים היום הם שקודם כל מכינים תשתית ורק אחר כך נכנסים לעסקה. פותחים חשבון בדיגיטלי, מחכים לאישורים, מסדרים מסמכים, ורק אחר כך מחפשים את העסקת נדל"ן לסגור. אבל תחשוב על זה לרגע, בזמן הזה אחי אתה בכלל לא בתוך העסקה. אין נכס, אין תשואה, אין כסף שעובד, רק הכנה. ובשוק של היום זמן זה היתרון הכי גדול, כי בזמן שאתה מכין תשתית, אחרים כבר עמוק בתוך העסקאות, כבר עם נכסים, כבר עם כסף שמתחיל לעבוד, כבר עם תזרים שוטף. בטופ-רייט אנחנו הופכים את המשוואה. לא צריך לחכות לסיום פתיחת החשבון בשביל לזוז, אפשר להעביר כספים לעסקה כבר עכשיו ישירות לחברות הטייטל, גם כשהחשבון הדיגיטלי עדיין בתהליך פתיחה. את התשתית תשלים אחר כך בנחת, כי תשתית זה חשוב, אבל עסקה חיה חשובה יותר. אם אתה בשלב שלפני העסקה, זה בדיוק השלב שלא צריך לעצור. דבר איתנו ותתחיל לזוז לעסקה עכשיו, לא אחרי בירוקרטיה. טופ-רייט, לעשות את זה נכון. אל תבנה תשתית לפני עסקה, תיכנס לעסקה ותבנה תוך כדי.